בוקר טוב, אחי, איפה? איציק פה הרים פה למחיאות כפיים, אז אפשר להגיד עוד פעם. בוקר טוב, מצובה. כמה כיף לראות את כולכם כאן איתנו, ילדים, נוער, בוגרים ומבוגרים. הבוקר המיוחד הזה, שאורגן על ידי ועדת בריאות ורווחה וועדת תרבות, ממש שתי דקות של שקט ואנחנו מתחילים. מוקדש כולו לקהילת מצובה. ליחד, להושטת העזרה, להיכרות, לשיח ולחיזוק הקהילה. לפחות המבוגרים יעזרו לשמור על שקט, ואז רע של ילדים זה סבבה, אבל... בעוד כמה רגעים נכין יחד את קיר המשפחות המצובאי. קיר שמייצג את השונות והדמיון בקהילה שלנו, את העשייה ואת הבחירה של כולנו להיות כאן יחד על הגבעה. כל היצירות יודבקו על קיר המועדון הפונה לכיוון המזכירות, ממש פה, וכך ייווצר עץ המשפחות של מצובה. אז מה הולך להיות לנו הבוקר? בשלב הראשון אנחנו נתחלק לשולחנות לפי האשכולות וניצור את שם המשפחה, כל אחד את שם המשפחה שלו. בשלב השני ננגב רגע ידיים המגבונים ושוב נתכנס לפה לטקס קצרצר, ובזמן הזה היצירות שלכם קצת התייבשו, ואחרי שהיצירות קצת התייבשו נחזור לשלב האחרון, לצביעה האחרונה. זה לא כזה מורכב, אם תקשיבו הכל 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 יהיה ברור. אני מזמינה רגע את תמר, האומנית שמלווה אותנו, ממש לתת דגשים עיקריים ליצירה, ומאוד חשוב שאם משהו לא ברור תשאלו, כדי שלא סתם תתאכזבו אחר כך. הצמרת הזדמנות להתקרב לאל
מתנגדים בקשרים, מתיידים עם השכנים, נגיש עזרה בעת צרה, נשלח ברכה ומחמאה. במצובה מחוברת, נחולל מהפכה, נתחבר כמו בשרשרת, ונחוס שמחה גדולה. זהו, אז אנחנו עכשיו בשלב האחרון, יש לכם הזדמנות קצת לפשט, מה שאתם רוצים, אתם ראיתם את הדוגמאות, נחזיר את הדוגמאות, לפשט, אמר בואו תיתן לרגע דגשים בשלב האחרון.